נשים שיושבות כאן קשורות לשלושה ארגונים, ללוחמים לשלום, לקואליציית נשים לשלום ולנשים עושות שלום. אני כבר רוצה להגיד וגם להזכיר שיש עוד ארגוני נשים רבים ונשים רבות שעוסקות ופועלות במלאכת הקודש, מחסום וואץ', פרופיל חדש, אישה לאישה, וקצרה יריעה מלהכיל, אבל כאמור הערב אנחנו בחרנו להתמקד בארגונים האלה, שלום. שבאמת מייצגים בעיניי מרחבים שונים שבהם נשים יכולות לפעול, אם זה ארגון שהוא ארגון פמיניסטי, לעומת תנועה עממית, האם אנחנו מגדירות את עצמנו כפוליטיות או לא פוליטיות, האם אנחנו פועלות יחד עם גברים או בנפרד. לדברים האלה יש כל מיני משמעויות, ואולי אנחנו גם ניגע בזה קצת. טוב, אז שלום לכולם. שמי מאיה, ואני כאמור פעילה בלוחמים לשלום. אני אפתח עם הסיפור האישי שלי, וחשוב לי ככה רק להקדים ולומר שבלוחמים לשלום אנחנו משתמשים בסיפור האישי שלנו ככלי מאוד מרכזי באופן שבו אנחנו עובדים. בעצם אנחנו מנסים כל אחד להתחקות אחר כל מיני מרכיבים בהיסטוריה האישית שלנו ולראות איזה תהליך של שינוי, איזה טרנספורמציה עברנו, אנחנו עוברים כל הזמן כדי שהביאה אותנו עד הלום, לעסוק באקטיביזם, לעסוק בפעילות דו-לאומית כזו או אחרת, וגם מתוך אמונה שיש איזושהי הקבלה בין התהליך האישי שכל אחד עובר, לבין איזושהי טרנספורמציה חברתית או רחבה יותר, ולכן אנחנו מתעסקים כל כך הרבה, כל אחד בסיפור האישי שלו, מעבר לזה שזו הזדמנות ככה להכיר אנשים אחרים וקצת להתחבר אליהם. אז אני אתחיל. אז ככה. אז מאיפה אני באה? נולדתי בקיבוץ גשר, בצפון הארץ, על גדות הירדן. הוריי ילידי הקיבוץ, וסבא וסבתא שלי הגיעו לשם מגרמניה ומפולין לפני מלחמת העולם. באמת בית ציוני שככה היה לו מאוד מאוד חשוב לבנות את הארץ, לשמור על הגבולות, באמת להתיישב, וככה גדלתי. הערכים שככה ספגתי בראשית דרכי בקיבוץ, אז זה באמת היה לצד הציונות גם מסירות כזאת לכלל, ואני מניחה שלחלקכם זה מאוד מוכר, איך היה חשוב לשרת בצבא ולתרום לקהילה, ואולי סיפור של רבים מאיתנו, אני לא כל כך חריגה בעניין הזה. בסך הכל בבית שהיה מאוד סובלני פוליטית, לא קיצוני במיוחד, שהכיר נגיד אנשי מפלגת העבודה וקצת שמאלה, לא יותר מזה, שהכיר בזה שצריכה להיות פה מדינת ישראל, אבל שיש פה גם ערבים בארץ, ושצריך להיות איזשהו פתרון מדיני, וזה היה מאוד מוצהר, לא היה איזשהו קונפליקט עם הדבר הזה, אבל גדלתי במקום שנמצא על גדות הירדן, ומעולם לצד באמת אג'נדה מאוד ברורה שצריך שיהיה פה פתרון מדיני גם לישראלים וגם לפלסטינים, מעולם למשל לא דיברו איתי על הערבים של ג'יסר שהיו בשדות הקיבוץ, ובכפר בשדות הקיבוץ שפתאום נעלם, או מעולם לא היה איזשהו שיח סביב תושבים פלסטינים שגרו במקום ואנחנו לא מכירים אותם. למדתי המון על קרבות מלחמת העצמאות ועל החשיבות של האחיזה בקרקע, ופינו את הקיבוץ שלי במלחמת העצמאות, והיה באמת המון המון עיסוק בנושאים האלה, אבל באמת בנרטיב מאוד מאוד מסוים. אני יכולה להגיד שגדלתי בבית שמאוד דחף למעורבות פוליטית, ותמיד הייתה לי דעה, ותמיד חשבתי שאני יודעת מה צריך להיות מבחינה פוליטית, אבל האמת שאף פעם לא פגשתי ממש פלסטינים. היו פלסטינים שעבדו בקיבוץ, בנו בתים,
כל מיני קשרי מסחר וכאלה, אבל בחיים לא דיברתי עם פלסטיני ממש, הכרתי ממש פלסטיני לפני זה. והתחלתי להרגיש באיזושהי סתירה כזאת, איך זה יכול להיות שיש איזושהי אג'נדה פוליטית, שמאלנית נקרא לה, או משהו כזה, אבל באמת שאני לא מכירה, אבל בשלב הזה זה באמת לא היה מאוד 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 מודע, זה היה ככה רק ניצנים. אני זוכרת שבאתי עם כל החברים שלי להפגנה למען תהליך השלום, שבה רבי נרצח, ואני חושבת ששם היה איזשהו שבר ראשוני, אני זוכרת שחזרתי הביתה ופרצתי בבכי לאבא שלי, וכאילו לא הצלחתי להבין אפילו מה עובר, ואז התגייסתי לצבא. והתגייסתי לצבא, והיה לי חשוב, כמו כל ילדה טובה מבית ציוני טוב, לתרום ולעשות, וככה להיות, לעשות שירות משמעותי, ולהגן. והצבא עבר, אני זוכרת שרוב הצבא ישבתי בפיקוד הצפון, והסתכלתי על מוניטור ששידר מזלטים, צילומים של מזלטים מדרום לבנון, והייתי יושבת לילות שלמים ומסתכלת על מכוניות שפתאום מתמקדים עליהם וכל האנשים בורחים החוצה ואז הן מופצצות או כל מיני חיסולים כאלה שרואים מהאוויר ופשוט הייתי מרותקת והעברתי ככה את השירות הצבאי ומעולם לא עצרתי לחשוב מה אני רואה או האם יש פה איזשהו משהו שהוא קשה או בעייתי ככה עם המון המון מסירות. אחרי הצבא למדתי ואז הגעתי לעבוד בביטחון של אלעל בפריז. אני לא יודעת אם מישהו מכיר את העבודה הזאת, אבל בעצם... מה? מישהו נתן לך משהו להעביר. הרסת לבד, מאיפה אתה בא, לאן אתה נוסע. אז גם ככה, בעצם הביטחון של כל הטיסות הישראליות, מצאתי את עצמי מתחקרת, פלסטינים, אנשים זרים ממדינות זרות, ומעבירה אותם תחקור מאוד מאוד רציני, מפשפשת להם בדברים, ותמיד מנסה לעשות את זה הכי בעדינות, והכי בנימוס, והכי בסדר, ולצד זה מחזיקה בדעות שאולי אני מחזיקה בהן גם היום, ולא ראיתי בזה שום בעיה, עד שחזרתי לארץ ויצא לי לעבוד ברמב"ם, בשירות הפסיכולוגי ברמב"ם, ונסעתי יום אחד לחתונה עם בחורה ערבייה, וסיפרתי לה שגרתי בפריז, ועבדתי בביטחון של אלעל, והיא פתאום התפרצה עליי בזעם, ואמרה לי, איך את יכולה לעשות כזה דבר? ולמה נראה לך שעשית כזה דבר? ואת לא חושבת על ההשפלה שהעברת אנשים, ועל התהליך שהם עברו בגלל שאת חשדת בהם שהם הולכים להפיל איזה מטוס, ואני לא הבנתי על מה היא מדברת. לא הצלחתי להבין איך זה שהיא פונה אליי, שאני הכי רוצה שתי מדינות לשני עמים, הכי שמאלנית, לא הבנתי למה היא כל כך כועסת עליי, ואני חושבת שזה היה, זה פשוט הפתיע אותי, איך היא יכולה לבוא אליי בטענות, וכזה דבר. וזהו, ואז מפה לשם הגיעה המחאה החברתית של קיץ 2011, ומשהו שכנראה לקח לו הרבה שנים להבשיל, פתאום פרץ. הייתי מאוד פעילה במחאה הזאת דווקא בתחום אחר, בתחום של הפסיכולוגיה הציבורית. אבל איזשהו קול חברתי כזה התחבר לכל אישי שלי שחיפש את הדרך לצאת. ולקראת סוף המחאה באמת מצאתי את עצמי שואלת, רגע, איפה הכי בא לי להשמיע קול? ומצאתי שהמקום שהכי מדבר אליי זה באמת להתעסק בסכסוך הישראלי-פלסטיני. מה גם שהמחאה הזאת לא הרגישה לי יכולה להיות שלמה בלי להתייחסות לדבר הזה. ואז ככה בסוף המחאה התחלתי שוב דרך חברים, האמת שממש לא ברמה מודעת במיוחד, אפרופו איזה ארגון אנחנו בוחרים לעבוד בו. הגעתי איכשהו ללוחמים, היה לי חבר שאמר לי תבואי, והייתי בשנה הזאת פעם אחת בטקס יום הזיכרון הישראלי-פלסטיני, וידעתי
שאני חייבת, חייבת, חייבת לפגוש פלסטינים. וזה אולי הדבר היחידי שאמרו לי שקורה בלוחמים לשלום, שעובדים בצורה דו-לאומית. כל השאר ממש לא שינה לי. לא הקדשתי לזה מחשבה. ואני זוכרת שבאתי בפעם הראשונה לפעילות בינון, עוד לא הייתי ממש חברה בתנועה, באתי לפעילות בינון ופחדתי פחד מוות. עברתי את הקו הירוק אולי בפעם השנייה או השלישית במודע בחיי, ופחדתי נורא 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 נורא. ואני זוכרת שפגשתי את חדר שחלקכם מכירים, והוא סיפר לי שהוא מחלק גלידה, ממוצרי גלידה, ויש לו רישיון, אישור להיות בארץ, הוא הראה לי את האישור, ואני רק רציתי לעלות לאוטובוס ולברוח, ואני אומרת את זה כי כאילו אחרי זה יצא לי לעבוד איתו נורא נורא קרוב, אבל אני זוכרת את ההתחלה כמה שזה נורא הפחיד אותי. ולקח לי עוד קצת זמן, ואולי הדבר שממש קיבע אותי בתוך לוחמים היה באמת הצטרפות למסיק. באוקטובר 2011 הצטרפתי למסיק דו-לאומי עם קבוצת תל אביב שכם, ואז הותקפנו לידי מתנחלים מיש קודש, וחטפתי מכות. ואז קלטתי שזה זה, שזה שם, שפתאום זה לפנים באופן שלא תיארתי לעצמי. וגם פתאום קלטתי שאני כבר לא יודעת ממי אני מפחדת, שמכל אחד אפשר פה לפחד, והמפגש הזה עם האלימות, איכשהו השאיר אותי בלוחמים לשלום באיזשהו אורך מעניין. ואז הצטרפתי לקבוצת תל אביב שכם, מאז אני שם. מה עוד אני אגיד? מה? הייתי מתאמת, נכון, הייתי פעילה בקבוצה ומתאמת ישראלית של הקבוצה. בעצם לוחמים לשלום מורכבת מקבוצות אזוריות שעובדות באזורים שונים בגדה, קבוצות דו-לאומיות, ישראליות ופלסטיניות, וכל קבוצה עושה פעילות שונה, בין אם זה עבודה בכפרים עם אוכלוסיות מקומיות, בין אם זה הפגנות, הרבה שימוש בטכניקות של תיאטרון מתיאטרון המדוקאים, אולי קצת נסבירו על זה אחרי זה, סיורים לקהל, לציבור הישראלי בגדה, וכל מיני פעילויות שמנסות באמת גם להפגיש ישראלים ופלסטינים לעבודה משותפת, עבודה חקלאית, מסיקים, הפגנות כבר אמרתי וכולי, וגם באמת לחשוף את הציבור הישראלי לדברים שקורים בגדה, בין אם זה הערבים כמו פה, בין אם זה סיורים, חוגי בית, וכמובן אולי האירוע הכי גדול זה טקס יום הזיכרון הישראלי-פלסטיני, שנערך בכל שנה בערב יום הזיכרון לחללי צה"ל, וחללי הסכסוך הזה כולו מבחינתנו. הוא נערך כל שנה ושותפים בו, שותפות בו הרבה משפחות שכולות ישראליות ופלסטיניות, ולוקחים בו חלק אומנים ואישי ציבור, אולי נרחיב על זה אחר כך. אבל בעצם בחוויה שלי, לוחמים לשלום מהווה גם איזשהו ניסיון ליצור איזושהי קהילה דו-לאומית, כלומר, הארגון הזה בנוי גם ארגונית, בצורה דו-לאומית, מהנהלה, דרך הקבוצות, דרך הפעילים, כל קבלת ההחלטות מנסה להיות באמת משותפת, והפרקטיקה הזאת של לנסות לנהל ארגון ביחד, שמחליט על אסטרטגיה ומחליט על פעילויות, ולומד איך לנהל דיאלוג סביב האקטיביזם שהוא עושה, מבחינתי, אם חשבתי בהתחלה שזה איזשהו אמצעי להילחם בכיבוש, אני יותר ויותר ככל שאני בלוחמים מבינה שזה גם מטרה בפני עצמה, יכולת באמת להצליח לעבוד בצורה דו-לאומית גם ברמה הארגונית, ומבחינתי זה המשימה הכי קשה והכי מורכבת שאיתה אני נפגשת יום-יום בדיאלוג בתוך, בצד הישראלי ומול הצד הפלסטיני. זהו. כן. נכון. אוקיי, אז אני קצת אתייחס לזה. יעל ככה ביקשה ממני לחשוב מה זה בשבילי לעבוד בארגון שהוא גם גברים וגם נשים,
יש פה המון המון כפילויות, גם ישראלי וגם פלסטיני. אני חייבת להגיד שאני, ברמה האישית, אני ממש לא עשיתי את זה בצורה מודעת, הבחירה הזאת. אני חושבת שזה מאוד מאוד מאתגר, זה מאוד קשה, ואני גם שמחה שאני שם. אני רק קצת אגיד בכמה מילים, לוחמים לשלום, זה ארגון שהאתוס שלו הוא אתוס מאוד גברי, בטח ובטח בחברה הישראלית, זה לוחמים שלקחו חלק במעגל האלימות, זה נרטיב שכולנו מכירים, של להילחם, של ככה להשתמש באלימות כדי להגיע למטרות שלנו, ובאמת בתור אישה להיות במקום הזה, זה מקום קצת מורכב, כי הנרטיב או האתוס הוא כזה, אבל בלוחמים יש יותר מ-50% נשים, שיותר ויותר מתקדמות גם לתפקידים נעוליים, והאמת שאני ממש לא חשבתי על זה שאני באה לארגון כזה בהיותי אישה, פשוט באתי. אבל אני חושבת שמתוך העבודה בלוחמים, זה יותר מבהיר לי מה המקום שלי שם, לא רק כפעילה, אלא גם כאישה. והאתגרים שבזה, זה באמת גם אתגרים מול האתוס, כמו שאמרתי, גם אתגרים שהם באמת קשורים לשפה שהיא לפעמים שפה שנקרא לה גברית, או תרבות ארגונית שהיא היררכית, גברית יותר, וגם מה המשמעות של לעבוד עם חברה פלסטינית, שאני עובדת בעיקר עם פלסטינים גברים. אנחנו עוד לא הגענו למצב שיש נשים בצורה נרחבת בצד הפלסטיני בתנועה שלנו. זה שאלה גדולה איך עושים את זה ומה נכון, ואנחנו עסוקים בשאלה הזאת כל הזמן. אבל בשבילי, דווקא להיות במקום שהוא, בארגון שהוא מעורב של גברים ונשים, זה אתגר וזה גם משהו שלא הייתי רוצה לוותר עליו, איך להביא עמדה נשית, איך לייצר תרבות ארגונית אחרת, איך אולי לעשות איזשהו מודלינג של מה זה להיות אישה שעובדת עם גברים, גם בצד שלה הישראלי, אבל גם בצד הפלסטיני, ועם מה צריך להתמודד כשבאים במפגש הזה. ואני חייבת לציין משהו שאני מגלה לאחרונה, שאנחנו עסוקים הרבה באיך לייצר אקטיביזם לא אלים. בהרבה לתרגל פרקטיקה של אי-אלימות וקבלת החלטות של אי-אלימות. ואני חושבת שאותי זה מאמת בשני מקומות. קודם כל, איך אפשר להרחיב את האי-אלימות לא רק לענייני הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אלא גם מה זה אומר אלימות נגד נשים. והאם אנחנו נלחמים על אותם דברים גם בתחום הזה. ואיך להכניס את זה לתוך התרבות הארגונית, אבל גם אני חייבת לומר שהרבה פעמים יש איזושהי הפרדה, משהו, שמים את האלימות על משהו שהוא מגדרית גברי, ושנשים מביאות את זה שאלטרנטיבה אחרת לא אלימה. ואני חייבת לומר שדווקא דרך העבודה שלי בלוחמים לשלום, אני צריכה, אפרופו טרנספורמציה, גם להתמודד יותר ויותר עם האלימות שלי, כן? אם אלימות יש בכולנו, אז גם בי ובמאיה, וביותי אישה, יש מרכיבים שאני לא יכולה להתעלם מהם, ואני חושבת שאולי מרכיבי אלימות, ואני חושבת שדווקא בתוך ארגון כזה, זה משהו שהוא יותר מאמת אותי עם העניין הזה. אז אם אני אסכם, אני אגיד ששוב, אולי אנחנו נתייחס פה אחר כך בצורה קצת יותר פתוחה לדבר הזה, אבל באמת עבודה בארגון שהוא של גברים ונשים, ושהוא דו-לאומי, זה מאתגר, אבל זה גם באמת מאוד מענה. מעבר לזה שזה כיף, אני אישית שמחה על ההזדמנות שזה מעורב. אז עד כאן נראה לי כרגע. תודה. מחזיקים את זה ולא שומעים? כן, הם שומעים, זה מה שחשוב. אוקיי. טוב, היה מאוד מעניין. אז כמו שיעל הציגה אותי, אני מיכל שמיר, ואני ראש בית הספר לאומנות, חברה ותרבות במכללת ספיר, בסדרות. אני אמא לארבעה, תאומות בנות 26, ילד בן 17 וילדה בת 13. אני פעילה פוליטית, לא עם מודעות פוליטית, ממש בחמישה חודשים האחרונים, ואני, אחד הדברים שמדהימים אותי,
ואני לא יודעת אם זה אלצהיימר מתקדם, או שיש פשוט מיליון תנועות לשלום, אבל היום הייתי בשתי ישיבות. כל פעם אני פוגשת אנשים אחרים, ואני לא יודעת אם זה באמת אנשים אחרים, או פתאום צצו עוד תנועות שלום. מצד שני, בתור מי שעושה לייק כמעט גם ללוחמים לשלום, גם לזה, גם לזה, אני ראה לי שהשמאל הוא בדיוק אותם 3.5 אנשים שעושים לייק לכל התנועות האלה. אבל היום, אפרופו לוחמים לשלום, לדעתי זה משהו חדש, פגשתי לוחמים של 73 לשלום. זאת אומרת, רק לפי השיער המאפיר והקרחת, זה היה ברור שזה לא מהצוק איתן, אלא איזושהי תנועה חדשה שהם קמו ועכשיו הם... ילדי, כן, שישיר, אז הם הלוחמים של 73, אז תצרפו אותה אולי לכם. אני הצטרפתי בקיץ האחרון לנשים עושות שלום. בעשר שנים האחרונות, אני לא גרה בסדרות, אבל בעשר שנים האחרונות אני די הרבה שם, וגם על זה אני יכולה להרחיב ולספר, אבל עברנו את כל המבצעים. לא חוויה, לא חוויה נעימה. גם הטפטופים הם לא חוויה נעימה, וזה הזוי. זאת אומרת, אתה נכנס להרצאה, אתה כוס קפה ביד אחד, הספרים, הדיסק און קי, אתה לא יודעת, אני באה מהאומנות, אז מדברת אנדי וול, או הדימוי של גוף האישה, לא יודעת מה, בימי הביניים, ואז יש צבע אדום, ויש לך בדיוק 26, יש 60 סטודנטים בכיתה, יש דלת אחת, ויש 26 שניות. לצאת מהדלת, ואתה תקוע ככה עם הקפה, רוב הסטודנטים אפילו לא יוצאים למסדרון, ואז הם חוזרים, ואתה אומר, איפה היינו, אנדי וורול? ואז פתאום אתה אומר, זה כל כך סוריאליסטי, וזה יכול להיות פעמיים בשיעור, וזה יכול להיות פעם בחודש, וזה יכול להיות, יכולים להיות מצבים אחרים, שאתה ככה הולך שם על המתשעה, ופתאום אתה רואה את ההליקופטר מעל, אתה שומע את הטרטור של ההליקופטר מעל המכללה, ואתה יודע שהולך להיות חיסול. כי אתה יודע, הם עומדים כזה באוויר, ואתה יודע שהם מחפשים את המכונית שבדיוק הם הולכים לחסל, ואתה נכנס לשיעור לדבר על, לא יודעת, איזשהו נושא אחר. מה? עוד הפעם על אומנות, כן. ואתה חייב לאסוף את עצמך, כי לא ישלמו לך משכורת, ויש סטודנטים שמחכים, ואותו דבר המרצה ללוגיסטיקה, או מרצה לכל דבר אחר. זאת אומרת, זו סיטואציה שעשר שנים, שלא לדבר על המבצעים כל פעם, שזה רק עשה את זה יותר זוועתי. אבל כמו שאת אמרת, אנחנו מתחילים עם הסיפור האישי. אמא שלי נפטרה לפני חודש. היא הייתה בת 85. אמא שלי נולדה ב-1929 בעיר העתיקה. היא דור חמישי. בעיר העתיקה, במקור הם הגיעו ממרוקו, אבל אמא שלי דיברה ערבית פלסטינאית. הייתה לי סבתא שקראו לה עיישה. אמא, אסמה אישה. כשאמא שלי הייתה בת 10, אבא שלה נרצח באחת בפרעות של 39 או משהו כזה. והם נשארו חמישה יתומים וסבתא, ואמא שלי הייתה צריכה ללכת בגיל 14 לעזוב את הבית ספר וללכת לעבוד. הם היו 4 בנות ואח. כמה שנים אחר כך השכנים הפלסטינאים שלהם, בעצם בזכות זה שאימא שלי ואחותה ניצלו, זה בזכות זה שהשכנים הפלסטינאים שלהם שמרו עליהם בגל הפרעות שבא ישר אחר כך. אחותה הגדולה של אימא שלי וגם אימא שלי לחמו ב-48, נפלה בשבי הירדני, אחות של אימא שלי, וסיפור של ההיסטוריה של ירושלים. כמו שאמרתי, הם היו 4 אחיות ואח. האח נהרג חודש לפני שאני נולדתי, באחד המבצעים בעזה, ב-57. לא ב-10 שנים האחרונות, אלא ב-57. מה ששבר את המשפחה של אמא שלי לחלוטין. אבא שלי נולד לפני 85 שנה בתל אביב, חניך השומר הצעיר, הקים את קיבוץ סער, וגם הוא איבד אח, קצת יותר מפורסם, אליק שמיר, פרקי אליק, יושבת פה הבת דודה שלי, הבת של משה שמיר. אני אומרת את זה כי אליק שמיר זה סוג של האתוס הציוני,
מחלף השבעה זה על שמם, כל פעם שעוברים שם, אז... הבטם ליין שאני גדלתי לשני הורים שקולים. ויש פער עצום בין האתוס, כן? ובין המציאות בשטח. ואני חושבת שעם השנים יותר ויותר הבנתי, וזה לא משנה כמה אתם נכדים מקסימים ונהדרים, אבל לסבים וגם להורים יש איזה חור שחור בלב, שאתה כמה שאתה לא נחמד ומדהים, אתה לא מצליח לסגור אותו. ובאיזשהו שלב זה מחלחל, וזה מחלחל חזק מאוד. ואתה גדל מהבתי כברות, כל הטקסי יום זיכרון, ועם הזמן אתה מפתח גם איזשהו סוג של ציניות סביב הדבר הזה. בתור בת של אבא מהשומר הצעיר, אז לא הייתה הפגנה שלא הלכתי. כל הזמן הלכו להפגנות, הפגנות, הפגנות, מודעות פוליטית, חברתית, כל מה שצריך. ב-67 התחילו כל הוויכוחים, לא היה יום שישי שלא היו צרכות בבית, בעד ונגד וכולי. אבל מההתחלה העמדה הייתה מאוד ברורה. גם השפה הערבית שאימא שלי דיברה והיחסים עם השכנים שלהם, אני זוכרת ב-67, ישר אחרי מלחמת ששת הימים, נסענו לראות הבית של אימא שלי בעיר העתיקה, והדבר הראשון שהיא אמרה, ואני אמרתי את זה שבוע שעבר, הייתי באופרה, פה מתנחלים, הלכנו לפגוש, נשים עושות שלום הלכו לפגוש מתנחלים, 30 שנה לא הייתי בשטחים כעיקרון, נכנסנו לשם, ואמרתי את המשפט הזה שאימא שלי אמרה, היא אמרה את זה אומנם בערבית, אבל היא אמרה, היא אומרת לה, את יודעת שאני גרתי פה, ואל תדאגי, לא באתי לקחת לך את הבית. הנה, זה בעלי, זה הילדות שלי, יש לי בית ברמת גן, לא באתי לקחת לך את הבית. זה ברור לגמרי שכמובן פינו את כולם אחר כך, אמא שלי גרה במשגב לדח, הבית שלהם. אז... הסיפור הזה ליווה אותי לאורך כל השנים, והיה לי... העמדה הזאת הייתה מאוד מאוד, מאוד ברורה. אני חוזרת לסדרות וחוזרת לשלושה מבצעים האחרונים. המהלכים האלה שבין ייאוש לתקווה, בין סוג של חוסר אונים, בין ללכת עוד הפעם להפגנות ועוד הפעם להפגנות ולראות שזה לא, זה לא משנה כלום ולא עושה כלום. ואתה ממשיך להתנהל עם החיים שלך. ובמבצע האחרון, הבן שלי קיבל צו ראשון. עכשיו, מהיום שהוא נולד, אני אישה בורחת מבשורה. זה משהו שרודף אותי שנים. אני חיה בפחד נוראי. במלחמה האחרונה אני הפסקתי לנשום, הפסקתי לישון. פשוט לא יכולתי. כולה ביוד א', אבל הוא קיבל צו ראשון. ברגע שהבנתי, למרות שהוא הולך לכל ההפגנות, והוא הכי שמאלני שבעולם, ונסענו לבקר פה ונסענו לבקר שם, והוא בבית ספר של השומר הצעיר, והוא במבואות עירון שם, של כל הקיבוצים של השמוץ, אבל הוא לא יכול לא להתגייס. זה גם גיל שהטסטרון נמצא בשמיים, זה גם גיל שהקטע החברתי מאוד מאוד חזק, וברגע שהבנתי שאני לא יכולה לשכנע אותו, אז אמרתי, טוב, אז אני אעשה שלום, כאילו, נשאר לי... והצטרפתי לתנועה של נשים עושות שלום, ואמרתי להם, יש לי שנתיים. הוא הולך לעשות שנת שירות, אז יש לי הערכה של חצי שנה, אבל יש לי שנתיים לעשות שלום. קשה לי עם הדבר הזה בצורה שהיא בלתי ניתנת לתיאור. עכשיו, אני לא מחבקת עצים, אני לא כזאת שלא יודעת מה, מחבקת עננים ושר השירי שלום, זה ברור לי לגמרי שמחר אי אפשר לסגור את הצבא, זה ברור לי לגמרי ששלום זה תהליך ארוך, זה ברור לי לגמרי שבמדינה דמוקרטית, אם אתה מאמין בדמוקרטיה, אתה צריך ללכת לצבא עד גבול מסוים. מצד שני, בשנים האחרונות זה גם ברור לי לגמרי שזה מטורף, שזה מטומטם, שזה חסר שחר, שהזילות בחיי אדם היא נוראית, שזה לא יכול להיות שמכניסים נגמש עשוי מקרטון עם ילדים שנמצאים שם, זה לא יכול להיות. בסדרות אין תחנת אוטובוס בלי מיגונית, אין חנייה בלי מיגונית, אין חלון בלי מיגון, וזה לא יכול להיות שאוספים את החיילים בנקודות מפגש, הרי רק 10 חיילים הלכו מזה שאמרו להם תתכנסו, הנקודות התכנסות,
הנקודות התכנסו, יהיו במקומות שאפשר, שתוך שנייה אתה יכול לחסל אותם. זאת אומרת, הזילות הזאת בחיי אדם, המצב הנוראי שהגענו אליו כחברה, הוא מטורף. תוך כדי המלחמה האחרונה, ראיתי את העניין הזה של נשים עושות שלום. למה נשים עושות שלום? כי כמו שאמרתי, אני לא הייתה הפגנה שלא הלכתי, כל המלחמה הלכתי להפגנות, הייתי בהפגנת 400,000, במלחמת לבנון הראשונה, רצתי מהפגנה להפגנה, גם חתמתי על כל העצומות, עשיתי את כל הדברים האלה. נשים עושות שלום, נראה לי נורא מתאים ונורא נכון לזמן, זה היה לפני הבחירות. יש משהו, ואחר כך אולי גם עמל תרחיב. אני חושבת שהעשר שנים האחרונות שלי בסדרות, וזה לא שלא הייתי מודעת לדבר הזה קודם, האנשים שפגשתי שם זה לא האנשים האלה. אני לימדתי 15 שנה בבצלל, שכבה סוציו-אקונומית גבוהה, כולם שמאלנים, כולם יפי נפש, כולם עושים אמנות טובה, הכל נהדר. ברגע שאתה מגיע למכללת ספיר, ואתה פותח שם בית ספר לאמנות, ויש שם בית ספר לקולנוע, ובית ספר לתקשורת, האוכלוסייה היא אחרת לגמרי. וזו אוכלוסייה שמודרה במשך שנים ארוכות מהשיח, זו אוכלוסייה שהיא לא צריכה להרחיב, אני מניחה שכולכם יודעים על מה אני מדברת. ואני חושבת שהם המטרה שלנו. זאת אומרת, המטרה שלנו היא להגיע לאנשים האלה, המטרה שלנו היא לנסות לשכנע אותם, וכשהתנועת נשים עושות שלום קמה, היא ניסתה למצוא איזשהו מכנה משותף, כי כל הדרכים, עוד הפגנה בשלום עכשיו, אז אנחנו עושים לעצמנו נעים בגב והולכים הביתה. אנחנו פוגשים את אותם, זה כמו פגישות מחזור הרי ההפגנות האלה. אז התנועה של נשים עושות שלום, הולכת על המכנה משותף הכי רחב שיכול להיות, ומנסה להגיע לאוכלוסיות שלא הגיעו אף פעם. בכלל התובנות האלה שיש עם מי לדבר, שאפשר בכלל למחות על איזשהו משטר או ממשלה קיימת, אפשר לנסות לחשוב אחרת, אפשר לגשר על פערים. והיה לנו שני דברים חשובים בעצם. אחד, הסכם מדיני, שכשאומרים הסכם להבדיל מהסדר, זה משהו שמוסכם על שני הצדדים. זאת אומרת, אם מחר אבו מאזן יגיד, תשמעו, תיקחו את ירושלים, תיקחו את רמאללה, הכל בסדר, זה גם בסדר, אבל כשמדברים, המילה הסכם עוצרת בחובה את העובדה ששני הצדדים בצורה שוויונית מגיעים להסכם. והדבר השני, ופה זה בעניין הזה של נשים מתחבר, זה לשלב נשים במסע ומתן לשלום, שזה לפי החלטה 1325 של האום, שזה החלטה שמראה באופן חד משמעי שב-20 שנה האחרונות כל הסכסוכים האלימים שהיו בעולם, מאירלנד עד תאילנד ועד ליבריה, נפטרו כי נשים היו משולבות בכל הרמות ובכל הוועדות ובכל הזה בהארדקור של יישוב סכסוכים. זאת אומרת, יש לנו שתי דרישות, הסכם מדיני ולשלב נשים בתהליכים של ההסכם המדיני. ועם שני הדברים האלה אנחנו התחלנו לעשות חוגי בית, אנחנו מגיעים היום, אני אגיד מילה אחת לקראת הבחירות, הבחירות נפלו עלינו בצורה לא טובה, כי העבודה שלנו היא עבודת שטח. אנחנו מגיעים לבערך 20 חוגי בית בשבוע. יש לנו עבודת שטח מטורפת וזה מדהים, זה מתגלגל וזה מתגלגל וזה מתגלגל. ואני אומרת, הגענו גם לאופרה, הגענו ל... איך קוראים את זה? עוד איזה חור אחד בשטחים. ו... היינו גם באופקים וגם בסדרות ובאמת בכל הארץ, כשהעניין הוא באמת לדבר על זה שיש אפשרות לקיים חיים אחרים בארץ. תראה, הייתי גם באלחדר במפגש של פורום המשפחות השכולות, שזה גם... אבל אני חושבת עוד פעם כתנועה, יש לנו צוות שאחראי על קשרים עם הפלסטינאים. אבל כתנועה, העניין שלנו הוא ממשלת ישראל והאוכלוסייה בישראל. כי את השינוי אנחנו צריכים לעשות פה. את השינוי בממשלה או מי שלהביא לידי... אני אזרחית מדינת ישראל, אני צריכה לדחוף את הממשלה שלי להגיע להסכם. המפגש שם היה די הזוי.
לא ברור לנו עדיין אם הוא יביא לאיזשהו תוצאות, אבל כן יש איזשהו אינטרס במפגש נוסף. קודם כל אני חושבת שזה חשוב, כי הם יצטרכו לפנות את הבתים שלהם. הן מודעות לזה, הן יודעות בזה. כל ההסכמים, הן יודעות שבתוך כל ההסכמים שלא יהיו, אופרה אמור להיות, אמור להתפנות, והם דיברו על זה. אז בתור תנועת נשים, חשוב לנו לראות, להקשיב להם, ולספר להם את הסיפור שלנו, אבל זה לא היה פשוט. תודה לכם. טוב, אני סחר שחאדה, אני אגיד זה במבטא ערבי. מה שהיא לא הציגה, שאני אקטיביסטית פלסטינית, מאוד חשוב לי להגיד את זה. מאיפה אני? נתחיל מהמקורות. אם כבר התחלתם סיפור אישי, אז נתחיל את זה מהמקורות. אז ככה, קודם כל ההורים שלי הם אשקלונים. אשקלון זה אשקלן. אשקלן. מה זה? לא, לא, זה בסדר, רק תרים את הקול. אה, להרים את הקול, אני אשתדל. אוקיי, סליחה. טוב, אשקלון, אשקלון, מג'דל, זה עיר פלסטינית. ההורים שלי פונו משם ב-51, גורשו ללוד. הם גרו בפחונים יחד עם קבוצה של המשפחות האחרונות שנשארו באשקלון. וגדלתי בלוד. לפני 20 ומשהו שנה עברתי ליפו. טוב, גדלתי בתוך בית שגורש. חלק מהמשפחה בעזה, חלק גדול. אז אני יודעת שאני שייכת לעם הכבוש, הנכבש, לא הכובש. אז מפה אני התחלתי. אני כל החיפושים אחרי האמת והמאבק, זה היה די פוליטי. נגד הכיבוש. ערבייה, אוכלוסייה מאוד מוחלשת. גם בלוד עצמה לא היינו כל כך רצויים, כי אנחנו זרוקים בפחונים, עד שצמחנו משם. עד שצמחנו. צמחנו במובן החברתי וכו'. אז אני גדלתי בבית מאוד פוליטי, גם מפלגתי היה בזמנו, וכל הזמן בחיפושים. אז שהגעתי ליפו, גם דרך הסיפור האישי שלי, אז אני התחברתי לעמותה שנקראת עמותת ערוס אל-בחר, שעובדת, כאילו פועלת למען עצמת נשים, נשים שהן בבתים ולא עבדו ואף אחד לא מכיר אותם, והיום מקבלים חיזוקים לצאת לשוק העבודה, לעבוד, ללמוד וכו'. והיה חיבור בין פעילות משותפת בין הקואליציית נשים לשלום לערוס אל-בחר, וככה נתחברתי לצד השני, שזה גם הקטע הפוליטי, המאבק נגד הכיבוש וכו'. הקואליציה, מי שלא מכיר, אני בשנת 2000, הוקמה, יש בפייסבוק, אתם יכולים לראות מי זאת הקואליציית נשים לשלום. העבודה האחרונה שאני גם חלק ממנה, זה על המאבק הבלתי אלים ועל כלכלת הכיבוש, אתם יכולים לקרוא על זה. בגדול, היום אני בפן האישי, אני גם מורה לערבית. אני לימדתי גם בבתי ספר, אבל היום אני עושה, משתמשת במקצוע שלי גם למטרה הפוליטית. מה הכוונה? אני מלמדת ערבית לקבוצות שהן דוברי עברית ושפות אחרות, תוך כדי הצגת האני, מי זאת אני, כחלק מהזהות שלי, פלסטינית, אקטיביסטית, פעילה, יפואית, לודאית, אשקלונית, כל זה. הסיפורים, הכל מתחבר אחד בשני, וככה אנשים מכירים אותי, מכירים את הסיפור האישי שלי, ונחשפים. אז חלק מהם יהודים, חלק מהם שמאלנים, הרוב זה שמאלני, כי אני כל הזמן מתחברת עם אנשים שדרך הארגונים כאלה, הרוב הציבור שבא ללמוד. אבל בנוסף יש לי אנשים שהם באים לחול. אז ככה גם מכירים את כל הקונפליקט מההתחלה. טוב, זה הסיפור האישי בגדול. קיצרתי אותו בשתי דקות, לא ידעתי איך הצלחתי לעשות את זה. עכשיו אני עושה להתחבר לקטע הפמיניסטי. לא בגלל שאני אישה, זה הדעות שלי מאז שהייתי ילדה. למה ומה? כל הזמן הייתי עם שאלות, כל הזמן הייתי אנטי ונגד, ולמה ולמה ולמה, תמיד זו אני, באישיות שלי אפילו בתור ילדה. אז הגעתי דרך הפעילות שלי בערוס אל-בחר, כמו שאמרתי, אתם יכולים גם לקרוא, יש בדף הפייסבוק שלהם, וגם לקואליציית נשים לשלום. אני עובדת עם קבוצת נשים די מוחלשות ביפו,
שאנחנו עושים כל מיני פעילות לנשים שייצאו לשוק העבודה, ובנוסף להגיד, להביע מה אנחנו. הדבר שחיברנו לקטע הזה, לקטע הפוליטי, שזה גם חברתי בו זמנית, הקטע של רצח נערים ביפו. המצב הפוליטי שגורם למצב החברתי הזה. היום ביפו כל שני וחמישי אנחנו שומעים על עוד רצח של עוד בחור ועוד נער ועוד נער. המשטרה עומדת בצד, לא עושה כלום. בסדר, אתם יודעים מה המשפט הבא, אני לא אגיד אותו. אז אנחנו יצאנו, יזמנו, אנשים יזמו הפגנה, שזה ערוס אל בחר, בעזרת קואליציית נשים לשלום, והייתה הפגנה נגד רצח נערים ביפו, שזה הילד של כל אחד, האח של כל אחת וכו'. לא צריכים להגיע למלחמה ועוד מבצע בשביל להיות שקול ואלמן וכו' וכו'. יש בחורות שבנות 18 ו-19 כבר אלמנות. יש כאלה עם ילדים ויש כאלה שלא. אז כאן זה. עכשיו אני, הקטע הפוליטי, אני פוליטית, אין מה לעשות. אני נולדתי בבית כזה, אני, כל הזמן אני אלחם ואני אמשיך ללחם כנגד הכיבוש. אבל איזה מאבק? מאבק בלתי אלים. אני לא יודעת מה היה פה בסמינר האחרון שהקואליציה עשתה על חור בלבנה, שזה, דיברנו כל הזמן על המאבק בלתי אלים, אז זה החיבור שלי. עכשיו לוחמים לשלום, אני גם יצא לי להכיר אותם דרך פעילים שלימדתי אותם, אז גם הייתי גם בערב זה יום הזיכרון. בהתחלה, אני רוצה להגיד לכם, היה לי קשה להגיע לערב כזה. למה? אני פלסטינית, מה לי לערב יום זיכרון? מה לי ולזה? כאילו, על מי אני בוכה פה? על, איפה הם מתו? איפה נרצחו בכלל? בגלל שהם הלכו לרצוח עם אחר, שזה העם שלי. עכשיו, בכל מבצע, כל אמא של חיילי דואגת, אבל אני כל מבצע, אני מאבדת עוד אחד מהמשפחה שלי בעזה. גם במבצע הזה, בחור בן 24, במבצע הקודם, אני כבר לא קוראת לזה מבצע, זה נותנים לזה שם בשביל לא... כלכלה, מי ששמע קצת וקרא מאמרים על כלכלת הכיבוש, זה רק לתת לי שם בשביל לא לתת תקציבים הנכונים. וזה, אתם יודעים את זה. טוב, אז יש לי בן דודה שלי, שזה, איזה דודה, אחות של אמא שלי. הוא נרצח במבצע הקודם. המבצע הזה, בן דודה שלו, הדודה השנייה. כל פעם יש לנו עוד מישהו ועוד מישהו ועוד מישהו. איפה הם נמצאים? בתוך הבית. הם יושבים בתוך הבית. הם יכולים גם להילחם. יכולים, כי הם באים לכבוש אותם, להפציץ אותם מלמעלה. אבל מה? אנחנו כל הזמן מול הטלפון. מי הולך לנו? את מי אנחנו עוד מאבדים? עכשיו, אח של אמא שלי, דוד שלי, היחיד, הוא נהרג ב-48. אז אנחנו בכלל גדלנו בבית כזה שכולם היו הרוגים. גם מצד אבא, גם מצד אמא. אבא שלי היה בן יחיד. הוא לא היה בן יחיד, הוא נולד לאחים ואחיות, אבל הוא נשאר בן יחיד. כולם נהרגו. אז הוא גדל לבד, בלוד, איבד את כל המשפחה שלו, ובני דודים שלו בעזה. שעד 67 הוא לא ראה אותם. ואחר כך, אחרי שהיה מ-67 עד שסגרו שוב, אנחנו ראינו את המשפחה. והיום, שוב, אנחנו כל הזמן בגעגועים. אז זה המאבק שלי. אני קצת קשה לי עם הקטע ללכת להתנחלות, להכיר את האנשים. אני בשביל לדבר, אני צריכה שיהיה שמאל והלאה, שמאל קיצוני ו... אז זה קצת, התנחלות זה צריך לפעמים... שמאל והלאה זה נורא קל, תקשיבי, פה זה קהל נורא קל, חמודה. אני מבינה. אני לא יודעת אם אני ארצה להיות שם. אם היא תבוא, תבוא, יא. לא, אם היא באה, אני באה. כן, זהו. זה סיבה שמעיין תגיע, אבל לא נראה לי, זה לא יקרה. ההתנחלות זה פינוי, נקודה. אין לי פה... אני גם יש לי משפחה בגדה. המשפחה שלי כולה בעזה, אבל אחותי התחתנה עם מישהו מהגדה, אז יש לי כבר משפחה גם בגדה. אז בגדול, אז מתנחלים זה לא. נקודה. כיבוש צריך לעצור אותו. מאבק זה צריך לחבר את כל המאבקים ביחד. מאבק בלתי אלים בטוח, כי אנחנו ביחד, אנחנו חייבים לעשות את זה. וזהו, תודה לכם. טוב, שלום לכולם, שמי עמל, אני גם יפואית. היא הגדירה את עצמה בהתחלה כפלסטינאית, אבל אני רוצה להגיד, קודם כל אני אתחיל בזה ששמי היה פלסטין עד גיל 6, אבל אחר כך הוכרח אבא שלי בכפייה לשנות לי את השם.
והיום זה עמל. וטוב שנתן לי זה עמל, זה תקוות. כי הייתה לו תקווה שאולי יהיה שלום, ואז לא תהיה אפליה וגזענות. אני לא ידעתי למה החליפו לי את השם שלי, עד שגם אני עכשיו סיפרתי את הסיפור הזה, למטה שישבנו, שאני זוכרת שהייתי קטנה, ואז הייתי בבית ספר פרטי, שזה קולג' דה פרר, בית ספר צרפתי פרטי, אז לא הייתה בעיה, אז הייתי בגן, ואז עליתי לכיתה א', עם השם פלסטין. יפו. ביפו, כן. ואחר כך אבא שלי היה לו עסק, הייתה לו מסעדה, היא הראשונה של מסעדת דגים ביפו, קראו לה סוף העולם, ואז העירייה שם עשו לו מוות. לא נתנו לו רישיון, כי הוא ערבי. סיבה אחת, אין סיבה אחרת. בנו לו חומה, סגרו לו, עקבו לו, וזה נאלץ לסגור את העסק, יש לו 6 ילדים, לפגוע בפרנסה, נפגע הפרנסה שלו. הוא לא הייתה לו ברירה אחרת, אלא להעביר אותנו מבית ספר פרטי, לא יכול לשלם, אז העביר אותנו בבית ספר ממשלתי, ושם הוכרח לשנות לי את השם, על מנת לרשום אותי וכל הזה, אז הוא שינתי את השם שלי בתעודת זהות, ואני זוכרת טוב מאוד שהיה לי פנקס חיסונים, שרשום שם עליו פלסטין ריחן, ואז נכנסה אחות לכיתה מול כל התלמידים, אז היא אמרה, אחות שהייתה בודקת את השיניים, הם היו בעיות לכיתה, אז אמרת לי, מי זאת פלסטין ריחן? בצעקה כזאת. כשהיא ראתה את הפנקס חוסם, אז אני הייתי, ככה פחדתי, וישבתי, ואמרתי לה, זה אני, ככה בפחד. אז אמרה לי, איך קוראים לך? אז אמרתי לה, עמל. אמרת לי, מה זה שם של פלסטין פה? אמרתי לה, לא יודעת, זה כתוב, לא יודעת, אני זוכרת את זה טוב מאוד. אז היא לקחת את השם הזה, אני לא רוצה לראות יותר, ומחקה את זה ככה וזה בצעקות, וזרקה לי את הפנקס חיסוני. חזרתי, אני בכיתי כמובן, חזרתי הביתה, אני לא אשכח את הסיפור הזה. אז כל הדרך בכיתי וחזרתי, אמרתי לי, אמא, למה קראתם לי? למה גם לא מחקתם את זה מפה? למה שיניתם ולא מחקתם את השם? היא הביכה אותי ואני בכיתי וזה לא נעים לי, והייתי איזה שבוע מול התלמידים, זה לא נעים, כאילו הצעקות שהיא צעקה, להעליף ילד בכיתה ב' שהוא לא מבין כלום, אז את זה אני כמובן, אז את אמרת פלסטין, זה השם שלי גם החליפו לי, ואז אני, אז למחוק את זה, לגמרי אמרה לי, למחוק את זה, לא רוצה לראות את זה, טוב. והשם של היום זה המעל, שזה תקוות ולא תקווה אחת. אנחנו גדלנו דווקא בבית שכל רוב השכנים היו מעטים, היום זה מדרון יפו, פעם זה היה מפרץ הזבל. כן, שעוד לא היו כבישים ולא היה אור שם וזה, אז גדלנו, כל הילדות שלי היה במקום הכי מפחיד שבכל תל אביב יפו, היום זה מדרון יפו כמובן, אבל היו מעטים שהשכנים שאנחנו הכרנו באמת, היו השכנים יהודים דווקא, שבפסח הם היו צריכים להשאיר את החמץ, כן, אצלנו בבית, כי אצלם מפנים, זה פסח וזה, וככה לא גדלנו ביחד, באמת באווירה כזאת, אין לנו את האפליה, אהבנו, דיברנו, ישבנו, חגגנו, שתינו קפה, באמת. ומשם אני צמחתי שאני לא יודעת מה זה שונה, מה זה יהודי ומה זה ערבי, אנחנו גדלנו בבית וזה היה בסדר גמור עד היום. רוב ההורים שלי ואחים של חברים, זה אנחנו יהודים וערבים ביחד, אוכלים, שותים, בחג ביחד, ואנחנו לא יודעים מה זה, שזה שונה, זה הוא וזה אני, אנחנו כולנו ביחד. מהמקום הזה אני יצאתי ואמרתי, אני עוד שהייתי בתיכון, אני התחלתי להיות פעילה חברתית, להתנדב בחברה, לתרום פה ושם, מילדות. ואני הלכתי על זה גם לתמוך באישה, כי ראיתי תמיד שהאישה היא חלשה בחברה שלנו. ותמיד גדלתי עם הדבר הזה שאומרים לך שאת בת, אסור לך, תיזרי, לא לדבר, לא ללכת, לא זה, לא לפתוח את הפה, אסור לך לענות, אסור לך זה, כי את בת. זה משהו שעשה לי רע. ואמרתי, מתי יבוא היום הזה, ושאני אוכיח ואני יכול להגיד שאני, כן אני בת, אבל כן אני יכולה לעשות דברים טובים. לא, להפך, לא כמו שחשבת, פחדתם והכנסתם לי כל החרדות האלה, שאת מסוגלת לא יודעת מה לעשות, וזה להיזהר ולשמור, זה פשוט עשה לי רע. בחיים ומפה אני אמרתי, טוב, אני צריכה גם לחזק את הנשים ואת החברה שלי. חזקתי את עצמי כמובן, אז מפה זה גם, אני ממשיכה את הפעילות שלי, וזה עד היום. אני תומכת מעמד האישה, אני באמת, אני מתנדבת המון בחברה, אני תורמת להרבה משפחות נזקקות ביפו, במיוחד, כי אני, זה המקום שלי. לא היה קל, לא קל, עד היום זה לא קל לי, כן? אם אני רוצה להגיד משהו, להפך מה ששמעתי פה, אם אני רוצה להגיד משהו שזה לא רק שאני מרגישה שאני מופלית 3 פעמים.
ואני צריכה להיאבק בכל מקום וזמן. בזה שנתחיל בזה שאני נולדתי כבת בתוך חברה שמעדיפים בן, יש עוד חברות אחרות, כן, שהם ככה, מעדיפים בן מאשר בת. למה זה בת? וזה, אז אמא שלי אמרה לי, גם היא לא היה כל כך נעים לה שאני נולדתי, גם להגיד שאני ילדתי בת, זה היה גם שם איזה מין כעס כזה. אז להיאבק, להילחם, ולהגיד שאני כן בת, אבל אני לא שונה מ... אני יכולה גם לעשות דברים לחברה, ואני יכולה להוכיח את עצמי. אז זה בזה אני צריכה לכם. דבר שני, בתור בת מיעוט, כערבייה במדינת ישראל, שאני כל הזמן שומעת, שאתם. אני אומרת, אבל מי זה אתם? אנחנו לא גדלנו פה, אנחנו לא ישראלים כמה, אני לא נוסעת את התעודת זהות והדרכון הישראלי. מי זה אתם? זה משהו שעושה לי גם רע, שאני נוסעת לארצות, כאילו במקום מדינה ערבית כמו ירדן ומצרים, שאני לא אשכח את זה בקרייר, שלא הכניס אותי לחנות, כי הוא ידע שאני ישראלית. ובארצות הברית לא התקבלתי לבית ספר מוסלמי, בגלל שהתעודה שלי היא ישראלית. אז אני ישראלית ואומר לי, את יהודיה ואת ישראל ואת שקרן, אני אומרת לו, אני גם ערבייה, ואני מלמדת ערבית, וגם אני מוסלמית, אבל לא, הוא לא רוצה את זה. אומר, טוב, את ישראלית, לא משנה. זה בגלל שהדרכון הוא ישראלי, אני לא יכולה להסתיר. זה משהו שעושה לי רע, שאני בתוך המדינה הזאת גם, אני מרגישה באפליה הזאת, שאומרים לי, את ערבייה, ואת שייכת לפלסטין, את שייכת לשם, ותלכו. לאן נלך? אני לא מכירה מקום אחר, אני נולדתי כאן. ההורים שלי גם נולדו כאן. אני לא מכירה מקום אחר, אני גם ילדתי את הילדים שלי כאן. אז לאן ללכת? מי זה אתם? אתם זה אנחנו. אז כשאומרים לך במקום אחר, במדינה ערבית, שאת ישראלית, ולא מכניסים אותך, ולפני שנתיים כמעט נהרגנו במדבר בשארם א-שייח, בזמן שנפל האחים המוסלמים בדיוק שם, כשכולם חיכו מול הטלוויזיה, עשיתי טעות ונסענו לשם, בנס יצאנו משם, והמטרה היחיד, והדבר היחיד, הסיבה היחידה, ואני לא סיפרתי את זה שנתיים, כי הייתי בשוק. היינו קבוצה של 20, כאילו, גם צעירים, והילדים שלי היו שם, ושמעתי שניים שלוחשים, זה הולך להיות משהו. אז אני דיברתי בעברית עם הקבוצה, לשתוק, לא לענות, תנו לנו לצאת מפה, יש משהו מתוכנן פה לא טוב. אז הוא צעק עליו, אומר לי, אל תדברי עברית! את השפה הזאת לא רוצה לשמוע! הבנתי שהולך להיות משהו לא טוב כאן. היינו במסעד של טרקטורוני במדבר. חזרנו לשם ואז ננהלנו באיזשהו מקום, והיו שם מכות והיו שם כמעט היה רצח, ויצאנו משם בנס. עד היום אני לא אשכח איך אנחנו יצאנו משם, ברחנו, פשוט מאוד ברחנו. והדבר היחיד, הסיבה היחידה, בגלל שאנחנו ישראלים. אין סיבה אחרת. לא משנה שאתם ערבים. לא מעניין אותם מי את ומאיפה את וזה. זה אתם ישראלים. וכשאני פה בישראל אומרים לי, יהיה חוק שלא תדברי גם את השפה הזאת, ואתם לא תהיו כאן ואנחנו תיסעו לשם. לאן נלך? אני לא מכירה מקום אחר. זה משהו באמת שפוגע, ואני צריכה להילחם בכל מקום ובזמן. דבר שלישי זה שאני מוסלמית מול העולם. עד היום אני צריכה להילחם, ובתור מורה שאני גם מלמדת אסלאם בבית ספר נוצרי, אסלאם זה שווה טרור. ואני צריכה בכל מקום להוכיח וכל זמן וכל פיגוע. אחרי כל פיגוע להגיד, אבל רגע, אבל אני לא שייכת לאסלאם הרדיקלי. אני לא שייכת, אבל זה לא נכון, זה ככה אסלאם. אז אני אאבק וילחם בכל מקום וזמן, כאישה, כבת, כמוסלמית, כבת מיעוט. וזה משהו שעושה לך רע. לא, אין את הנחת הזאת. אין לחיות בחיים הנורמליים האלה, השקטים, כמו כל בן אדם אחר. אמרת אל על, אני לא עולה אל על, אני לא טסה יותר באל על, אחרי מה שעשו לי בטיסה לצרפת. זה שמי שנתן לך, זה בסדר גמור, וזה לגיטים. לשאול את השאלות, זה בסדר גמור, זה גם לביטחון שלה, אבל להגיד, אוקיי, נראה, אוקיי, תבוא איתנו בצד, לא, אפשר להוריד את הנעליים ולהתפשט ולהוריד ולהוריד ולהוריד, וזה מאוד מביך וזה לא יפה, ואני לא טסה יותר אל על, זה כבר שנים. אני אשלם יותר בחברה אחרת, אבל אל על לא, יותר לא. כי נותנים לך להרגיש שאני מחבלת. על זה שחוקר אותי פה, ואני רואה אותו יושב מאחוריי בטיסה, זה משהו שעושה לך, סליחה, מה זה? עכשיו הוא היה שם בקרקע, והוא עכשיו יושב וכל תנועה שאת זזה, מסתכלים עלייך וזה, בדיוק את מחבלת, כן? עם חגורת נפץ שפחדים שאת תזוזי שלא תתפוצץ. זה מאוד פוגע.
זה מאוד לא נעים, ובמקום שאת תסיעי להנות, את נוחתת לבכות, כן? וזה קרה. קרה לי כמה פעמים, אמרתי, זהו, באותה טיסה, אני אשלם יותר בטיסות אחרות, אני לא טסה יותר, לא אני ולא ילדים שלי, גם לכל מי שסביבי, אני אומרת, אלא אל תיזהר, תשמור, יעשו לך סיוט, לא לנסוע. טוס במשהו אחר, וזה חבל. אין מה לעשות, זה הם שגרמו לנו להרגיש את זה, ולהחליט את ההחלטה הזאת. מה שהאמת, אני רוצה להגיד, למה אני הגעתי לנשים עושות שלום? אחרי המלחמה הקשה, את אומרת על המשפחה שלך שם, אני נשבעת לך שעד היום אנחנו יודעים כמה מתו שם מהמשפחה שלנו. יש לנו גם משפחה שם. הם לא משפחה שהם היגרו, הם הוציאו אותם ב-48, והבית שלהם זה דן אינטרקונטיננטל, מישהו מכיר שם? יש לנו עד היום כל המסמכים, זה הבית של הסבא והסבתא, כל הדודים וזה, וכל המלחמה התפזרו לג'דה, לסעודיה ולמצרים וללבנון וללא יודעת מה, ואנחנו הרבה, אז אמא שלי התחתנה, אז היא חזרה לפה, רק אמא שלי כאן, היא לא, יש נתק גדול בינה לבין האחים והאחיות, כי אין את הזה. היא נסעה רק לפני איזה 6 שנים לפגוש אח שלה אחרי 30 ומשהו שנים ולא יותר. במלחמה האחרונה התקשרנו למשפחה, דודה שלי, אמרה כל הזמן, אלחמדולילה, תודה לה, אמרנו, אבל עכשיו ראינו בטלוויזיה, זה בדיוק, אני חושבת שזה באזור שלכם, הפצצות האלה, זה כלום אין שם, אז היא אומרת, אלחמדולילה, איפה את? אני יושבת מתחת למדרגות, כי אולי אני אמות עוד מעט. ואין עבודה, אין מים, אין חשמל, אין אוכל, אין כלום, והיא אומרת, תודה ואלחמדולילה, ונשבעת לכם, עד היום אמא שלי אומרת, בטוח שהם לא מספרים, בטוח אנשים, לא בגלל שהם הם באמת משפחה, אין להם שום קשר לאף אחד, הם משפחה שבאמת צנועה, עובדים, והם, אין להם כל הבלגן הזה, הם לא מעורבים בו, אבל אין מה לעשות, שם מי שגם חף מפשע, זה כולם אכלו אותה, אין, שם לא מבדילים, כן, זה לא, אין מה לעשות, מפציצים בשכונה, זה כולם אוכלים אותה, זה גם אכלו אותה, זה פגיעה בכלכלה נוראית, זה, ואשתו של דוד שלי, לא מזמן, לפני שבועיים, היא נפטרה, לא היה לה כלום, אבל נראה שאמרו שזה חומר שהיא שאהבה אותו מהפצצות האלה, זה משהו שגרם לה למחלה, ואז היא צעירה, ונגיד על ילד גם בן 13, שהוא גם שאהב את החומר הזה של המבצע הקודם, של לפני שנתיים, סרטן, ואז הוא נפטר גם לפני... טוב, זה משהו שכואב, אבל אין לנו מה לעשות. מי יקשיב לנו? במלחמה האחרונה, צוק איתן, אני חודש שלם ישבתי על הספה ולא זזתי, זה מין שיתוק כזה. אפילו כשהיו הזעקות האלה, בהתחלה הבנות הסתתרו מאחורי הספות, ואין לנו, לא מקלט קרוב לבית ביפו. עד שאני אלך, או הטיל יהיה מעל הראש שלי. אז עדיף להישאר ליד הקיר. הבנות שלי רעדו, התחבאו מתחת לספות, צעקות, לא משנה. זה עד היום יש לי, הבנות שלי הולכות למקלחת, לחדר השני בליווי. הן לא זזות מהמקום עד שאני באה. זה מהפחד שלא יהיה עוד הזעקה. אמרתי, מה יהיה? שכנים, חברים, משפחה וכל הזה. דיבר, מה יהיה? כולנו הסתכלנו, מה יהיה? מה יהיה? לא יהיה. אנחנו פשוט מאוד אי אפשר לשלב ידיים. בדיוק אחרי, בדיוק באוגוסט, התקשרו אליי מעירית תמיר, התקשרה אליי, אמרת לי, יש איזה תנועת נשים שאנחנו, תנועת נשים עושות שלום, אנחנו מעוניינות שאת תצטרפי, וזה אני הלכתי עם צעדים כבדים, אמרתי, עוד תנועה, מה יש? כל התנועות הזה, באמת, כל שנתם יש לנו מבצע. כל המפלגות, כל הנשים, כל הזה, כל הבחירות, כלום לא עוזר, כל שנתם יש לנו מבצע. וזה משהו שמדכא כבר. עכשיו, זה לא רק שהציק לנו מבחינה, כל הבחינות שהוא פגע בנו, גם כלכלית, גם, זה גם עם היחסים והקשרים. יפו הרי היום, יפו, מי שמכיר יפו, זה לא כמו יפו שפעם הייתה. היום כולנו יהודים, נוצרים, ערבים, מוסלמים, כולנו ביחד גרים. אנשים השתנו, פתאום יש פחד. אנשים הסתכלו עלינו במבט, השכנים, זה לא נעים. אז אמרתי לשכנה שלי, אומרת לי, כל החברים, אמרו, מה את עושה שם? אז אמרתי, אמל, את בטוחה שאני פה, בטוח, לא יעשו לי כלום. מי יעשו לך? אנחנו כאן. וזה הפחד, ואתם רואים את המרחק הזה שהתחיל הצעד אחורה, זה לא נעים, זה לא טוב. פתאום לא, הפסיקו לקנות מיפו ולצאת להסתובב ברחוב, מה קרה? אנשים לא רצו לדבר איתנו, השכני, וזה, זה משהו שפגע בי. אמרתי, נו, לאן אנחנו מגיעים? מה קרה? אז גם היחסים האלה התקלקלו, חבל. ואני בעד דו-קיום, אני שנים עושה את זה. איפה שיש דו-קיום, אני נמצאת.
אני גם עם, אנחנו שרות גם ביחד, מהקהילת שירנה, נשים ערביות יהודיות, זה גם במתנס ערבי-יהודי, אז אני, גם לפני שנה, נכון, אני הצטרפתי, רק הצטרפתי לשם לפני שנה, וגם השתתפתי יום הזיכרון, וגם הבן שלי היה בצופי ים, גם הוא שר, והוא גם השתתף בתקסים ביום הזיכרון, הבן שלי שהוא סיים י"ב, אמר לי, אמא, תכני לי את המזוודות, כי כשהוא היה בבן 15, כל הזמן עצרו אותו בצד המשטרה, הוא קצת שחרחר כזה, אז חשבו שהוא משטחים. ולא הייתה לו תעודת זהות, אז כל פעם היה משטרה צריכים להתקשר אליי, האם זה נכון, האם זה לא... זה מאוד פוגע, אמא, למה עושים לי את זה? אני לא שונה. אני לז... אולי בגלל שקראת לי מוחמד, אמרתי, לא, מוחמד לא, וגם השם שלך בו רמד, זה לא יעצי. זה היחס. למה אתה צריך? אמרתי לשוטר, בוא תראה איפה הוא גר. אנחנו גרים פה, בשכונת אג'מי, זה, והתעודת זהות, הוא קטין, אין לו תעודת זהות. כשקיבל את התעודת זהות, סיים י"ב, אמר לי, אמא, עם כל הכבוד, תודה רבה לך על השנים האלה, אבל אין לי מה לעשות בארץ הזאת, במדינה הזאת, אני לא חוזר לכאן. הוא היום, הוא לומד בחול, וכשאני מתקשרת, אומרת לו, איזה יופי, מתי אתה בא לבקר? אומר, תבואו אתם, אני מעדיף להישאר פה. לא רוצה לראות. הוא בן 17 וחצי, זה פשוט, זה עוד בתחלת הדרך, אז זהו, זה כבר מה, ש, מה שהוא ראה ומה שהוא קרא וזה. זה פשוט משהו שיכול להוציא אותנו מדעתנו. הצטרפתי לתנועה הזאת כשנכנסתי שם וראיתי, רגע, יש שם נשים, גם מתנחלות וימין ושמאל ומרכז, ערביות, יהודיות, אמרתי, טוב, אולי זה משהו שונה. אולי באמת יצא מכאן משהו. אז אני הלכתי לשם, אני אמרתי, טוב, יהיה משהו טוב. ואז אמרתי להם, אמרו לי, למה באתי לכאן? אמרתי, אני רוצה שכל העולם הזה ישמע אותי וישמע את הקול שלי ששם מסתתר בתוך... שכונת עג'מי, ואף אחד לא יודע. מי שיודע שאני רוצה שלום, לא אני. הילדים שלי, חברים ומשפחה וכל הקרובים וכל הסביבה שלי רוצה שלום, ואני באה לכאן להגיד בשמם, אני רוצה שלום. כל העולם ישמע את הקול שלי. אני רוצה שלום. ואני, אז אמרו לי, זה המקום, אנחנו כולנו רוצות שלום, יש לנו את המטרה הזאת, תהיי איתנו. אמרתי, אני תומכת בכם. אבל אני יודעת, כבת מיעוט, מי יקשיב לי? ביבי נתניהו יקשיב לי? אכפת לו ממני? מהילדים שלי? מה אכפת לו? גם לא אכפת לו מאחרים, אבל ממני ספציפי לא... אני יודעת, אבל ממני ספציפי כאישה ערבייה ומוסלמית, מי את בכלל? אמרתי, אני מאחורים, אני תומכת, אני אשאר פה בתנועה, אני אעשה איפה שיש שלום, אני אהיה. איפה שזה דו-קיום, אני נמצאת, ואני מאוד מקווה באמת שאנחנו נשיג את השלום ביחד, ובאמת שלא יהיו עוד מבצעים, אני מאוד מקווה. אנחנו, זה המטרה שלנו, לעצור את המלחמה הבאה ולהגיד כולנו ביחד שאנחנו לא רוצים את, את המלחמה הזאת, רוצים שלום, הסכם מדיני, הפתרון היחיד לכולם, לשני העמים, ובעזרת השם גם במזרח התיכון יהיה וזהו, נמאס לנו בכל מקום שונאים אותנו. אני אומרת אותנו כי אני נחשבת גם, כשאני נושאת את התעודת זהות והדרכון ישראל, את ישראלית באופן אוטומט, אבל זה קשה כשהישראלים אומרים שהם לא רוצים אותך כי את ערבייה פלסטינית, אז מה עושים? אין לי זהות, אז אני לא יודעת מי אני. אז קשה, אני מאוד מקווה שהמצב ישתפר ויהיה שלום. טוב, אני קודם כל רוצה להודות לארבעתכן על השיתוף, באמת נדיב. אני ככה, כמו שמאיה אמרה, אחד הכלים שאנחנו עוצמתיים בעיניי, שאנחנו עובדים איתם בתנועת לוחמים לשלום, זה עבודה עם סיפור אישי. וזה פשוט, אני נדהמת לגלות כמה החיבור הזה, איך הביוגרפיה האישית שלנו שזורה במציאות הפוליטית, ההיסטורית והמתהווה מרגע לרגע. אבל אני באמת ככה הקשבתי לכן, ואני כל הזאת שואלת עצמי, ואני גם שואלת אתכם, באמת, האם אנחנו יכולים לסמן משהו של פעולה של נשים שהוא ייחודי? אני חושבת שגם היו פה המון פעילויות שהן מאוד מאוד שונות, והשקפות מאוד מאוד שונות. אז באמת הייתי רוצה ככה לפתוח את הדיון גם על השונה, אבל גם האם יש איזשהו משהו ייחודי, האם יש ערך מוסף של פעולה שהיא של נשים, שאנחנו יכולים לזהות. עכשיו אנחנו כארגון פמיניסטי, יש לזה מקום מאוד חשוב, לפחות בעיניי. כשאני הייתי בפעילות יותר מפלגתית, אז כל הזמן צריך להילחם על המקום שלך. אם זה את, במיוחד כשאת אישה, או בחורה, אז הייתי בזמנו. בקואליציה אין לנו את המלחמה הזאת. אני נמצאת, אני פשוט קיימת. האקטיביזם שלי הוא נמצא שם. שווה בין שוות. אז זה אחד, אז המיקום שלי בין נשים, זה פעילות יוצאת דופן בעיניי.
כאילו אני ניסיתי, הייתי בפעילות מפלגתית קודם, אני לא אזכיר איזה, כי זה, אנחנו לא במקום כזה, אבל היום זה שונה. עכשיו, קואליציית נשים לשלום היא פועלת כנגד הכיבוש, מאבק בלתי אלים. זה לא רק לעשות שלום, זה לעשות שלום, אבל להגיע לשלום, אבל לסיים את הכיבוש. אז אני... הם יתייחסו, אני, כי אני, גם הם חדשים לי. אנחנו בקואליציה רק נשים, כן. ומה אתם עושות? מה הפעילות שלכם? קודם כל, את מוזמנת לראות את זה בפייסבוק, זה אחד. אני שוב, כל מה שאמרתי, הנשים שנמצאות שם, בגלל שזה לא מפלגתי, אז הן יכולות להגיע מכל מיני מפלגות, לא ממפלגה אחת. אנחנו מקבלות הכל. מה זה הכל? כמו שאמרתי, כולם פעילות שמאל, כן? לא הכל. עד כאן, אני חוזרת בי. אז... אבל כאילו זה לא מפלגתי, הם יכולים להיות, הם יקבלו את הקו של הקואליציה, ואנחנו פועלות יחד, אבל אותה אקטיביסטית יכולה להיות גם במקומות אחרים. אנחנו גם בהפגנות, גם סמינריונים, גם הכל אנחנו עושים, הרצאות, על מאבק בלתי אלים אנחנו עובדים, על כלכלת הכיבוש. אני פלסטינית, אני פלסטינית בהגדרה שלי, שאני הגדרתי לעצמי. אני... יש בי כל הזויות, אבל אני פלסטינית. אני שייכת לעם הזה, היסטורית, ביולוגית, גיאוגרפית, הכל. אז אני לא יכולה להגיד, בגלל שהכריחו אותי לקחת את התעודת זהות הזאת והדרכון הזה, שאני הפכתי להיות ישראלית. אני בהגדרה שלי, אני פלסטינית. תודה. אז אנחנו ממש משהו אחר. בואו נעשה קצת סדר בדיון. אוקיי. אז לא... אז עכשיו אני מבינה שאנחנו משהו אחר לגמרי, ונורא חשוב לי להגיד את זה, ואני חוזרת עוד פעם לאוכלוסייה בסדרות, ולהביא אותך לאופרה. אני עכשיו לקחתי את זה בתור. זה עכשיו המטרה שלי. גם בלין הייתי עשרות פעמים. כל העניין שלנו, כשקמנו, זה לשבור את הדיכוטומיה המפגרת הזאת של ימין ושמאל בארץ, שזה דיכוטומיה שטחית, רדודה, של תעמולת בחירות. זה משהו מטופש לגמרי, זה דבר אחד. דבר שני, לא להזדהות, אנחנו נזהרות, כמו מאש בשדה קוצים, להזדהות עם השמאל. יש לנו עשרות ויכוחים, כל דבר שמסמן שמאל, נראה שמאל, מריח שמאל, שר שמאל, אנחנו לא מתחברות אליו. בלי קשר לזה שאנחנו, יכול להיות שהמקימות הם הדבר הכי שמאלני שאי פעם קם, אנחנו לא מזכירות אפילו את המילה כיבוש. למרות שאני באה לחוגי בית וזה תקוע לי בגרון המילה הזאת, אני משתדלת לא להגיד אותה. כי אנחנו, אני אומרת עוד פעם, לפני הבחירות, אנחנו הולכות לעשות עבודת שטח, עבודת חריש עמוק, המדינה במצב נוראי. ואני אומרת עוד פעם, ב-90% מחוגי בית שאני הולכת אליהם, אני יוצאת עם חיוך על השפתיים. כי זה כל כך כיף. ובאמת הייתי עשרות חוגי בית, וזה נורא כיף לראות אנשים שהם חושבים כמוני, והם רק קצת מיואשים, והם הצביעו פעם מרץ ופעם לפיד, והם חושבים שזה נורא לא בסדר, הכיבוש, וזה נורא כיף. אני יוצאת נורא מחוזקת מהמקומות האלה, אבל ללכת לסדרות וללכת לאופקים, ולהיפגש עם נשים דתיות מצביעות שס, ולנסות לדבר איתם, איתם זה קשה, ואני חוזרת מזה מיואשת, וקשה לי, והיה... בספיר עכשיו את העניין הזה של החמסה, את הארוחה של בית ספר לאמנות, ומיכאל, איך קוראים לו, בן ארי וברוך מרזל, באו אלינו, אני פעם ראשונה ראיתי אותם, פגשתי אותם פנים אל פנים, ואני הרגשתי שאני רואה את הדבר הכי שחור שיכול להיות נורא, הייתה לי חוויה נוראית לראות אותם, וכל הסיפור שם היה נורא קשה לראות את זה, נורא קשה לראות את זה, אבל זה היעד שלנו לדעתי, כי פה נורא כיף לי לשבת, אבל זה לא חוכמה, זה ממש לא חוכמה. והיעד שלנו הוא בדיוק להגיע, ולכן המטרות של התנועה של נשים עושות שלום, זה ללכת למחנה המשותף הכי רחב. עכשיו, המקום של הנשים, ואני אגיד משהו ככה קצת בהומור, וקצת זה באמת לנסות להתחבר, ועוד הפעם הרבה גם מחקרים פסיכולוגיים וגם מחקרים סוציולוגיים מראים שיש לנשים איזשהו יכולת לייצר שיח שהוא אחר, שהוא לא השיח הקונבנציונלי שמדבר על לקחנו לזה, נחזיר וזה וזה, אלא לייצר איזשהו, לנסות להתחיל איזשהו מה שנקרא יישוב סכסוכים ואיזשהו דיאלוג ואיזושהי הקשבה הדדית. עשינו מפגשים פעם ראשונה, נפגשו, לקחנו עולות חדשות מרוסיה, והם לא פגשו בחיים ערביות.
ועשינו מפגש של ערביות ועולות חדשות מרוסיה, ופתאום נוצר איזשהו חיבור שהוא אפילו לא קשור לשלום, אלא הוא קשור לבעיה שיש להם עם, עם נערים, שעוד הפעם של רצח ואלימות ועבריינות, שיש את זה גם בקהילה של העולים מרוסיה וגם בקהילה, וזה אמהות, אמהות רוסיות ואמהות ערביות, שפתאום יצרנו את החיבור הזה. כי האינטרס המשותף שלהם הוא כרגע לא אפילו קשור לכיבוש, אבל פתאום נוצר אינטרס משותף. והרבה שנים אני מרצה על מגדר ואומנות ומגדר, אבל פעם ראשונה שראיתי איך נשים עובדות, אנחנו קלף מנצח, אני חייבת להגיד לכם, אנחנו עשינו את האירוע של הרכבת, בחיים לא ארגנתי שום דבר מעבר לקחת המשפחה לטיול, ואמרו, היה לי את הרעיון הזה של הרכבת להביא את האנשים לסדרות, ותוך פחות מחודש, 1,000 נשים עלו על רכבת ישראל מנהריה, עד סדרות, כולל הפקה, כולל מסכי טלוויזיה, הכל, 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 והכל בוואטסאפים, הכל באימיילים, לא פגשתי אף אחד קודם. היכולת שלנו לעשות 10 דברים בבת אחת, אני כבר תוך יומיים כבר גיליתי מי פנסיונרית ומתעוררת ב-5 בבוקר ושולחת לי מיילים, מי מניקה וב-2 בלילה שולחת לי אס-אמסים, אני בישיבה, אני תכף חוזרת אלייך. תוך שנייה, באמת תוך שנייה, ארגנו, הרמנו, הכל בהתנדבות, בלי אף אגורה. היינו צריכות, יש לנו עכשיו 50 צמתים, מכתורה ועד צומת גומה. תוך יומיים, היה צריך להעביר חולצות, היה צריך להעביר סטיקרים, זה לא יאומן. אם היינו עושות רשת סמים, היינו מיליונריות כבר עכשיו. תוך יומיים, בעלי נוסע לפה, החברה שלי נוסעת לפה, היא עובדת בפרקליטות בחיפה, האם מצומת גומה תגיע לשם, הוא ייקח את זה לזה, אני מגיעה לסדרות, האם מכתורה, בעלה נוסע לפה. תוך יומיים כל החומרים התפזרו. זאת אומרת, יש משהו בנשים שיכולות לעשות מיליון דברים בבת אחת, ויכולות להיות מחויבות, שזה קלף מנצח. אני חושבת שזה באמת שאלה, שזו שאלה מאוד מעניינת, איך הכי נכון, או איזה כיוון לקחת, בטח כאישה, או איפה נשים יכולות להשפיע יותר, או יש להם יותר מקום להשמיע את הקול שלהן. ואני לא חושבת שיש פה איזה תשובה חד משמעית בחוויה שלי. אני יכולה להגיד שבאמת בתור אישה בלוחמים לשלום, שזו תנועה שיש בה גם גברים, גם אצלנו, במיוחד כשאנחנו שואלים את עצמנו איך לעבוד עם נשים פלסטיניות, עלתה לא פעם השאלה, האם אנחנו מנסים לפרק לאט לאט התנגדויות בקהל הגברים כדי להכניס נשים לתוך המבנה כמו שאנחנו מכירים אותו, ולקחת בחשבון שזה יכול לקחת המון זמן עד שירשו לנשים פלסטיניות להיכנס לתוך הארגון בצורה יותר רחבה ממש היום, או למשל לבוא עם איזשהו פתרון אחר ולהגיד, אוקיי, בואו נקים בתוך לוחמים לשלום קבוצה דו-לאומית, אבל רק של נשים, למשל, כאופציה. ואני חייבת להגיד ש... עכשיו, זה באמת, אני חושבת שאין פה איזה פתרון קסם, ויש לי תחושה שאולי זה לטווח הקצר ולטווח הארוך. לפחות מה שאני חושב, מחשבה שעולה לי כרגע. שיכול להיות שיש משהו שלא, שמאוד קשה לפרוץ את החסמים בארגון שהוא מעורב, וצריך לעשות איזושהי הפרדה. אבל לטווח הארוך האתגר הוא באמת לייצר שיח, אולי נקרא לו נשי, או שיח גם נשי וגם גברי, בתוך כל ארגון. כלומר, אם אני מסתכלת רחוק, הייתי רוצה לראות ארגונים שיש בהם נשים וגברים, שיש להם אלמנטים פמיניסטיים, אבל שלא צריכים את ההפרדה בשביל להגיע לשיח אחר. וזה באמת משימה אולי הרבה יותר קשה ומורכבת, אולי לפעמים לא אפשרית. אבל זה באמת, אין לי פה תשובה חד משמעית לעניין הזה. לפעמים אני מרגישה שיש כן שינוי שאולי הוא הרבה יותר איטי ביכולת לעבוד יחד עם גברים ולשנות את השיח מבפנים. ולפעמים זה באמת מצריך איזושהי אמירה, אוקיי, בוא נעבוד בנפרד. זה בטח לפעמים מייצר משהו אחד, אבל אישית אני מרגישה שלא הייתי רוצה לוותר על אף מרכיב, בוא נגיד ככה. ולי אישית, שוב, אני רוצה להדגיש את זה, לא ידעתי את זה מראש, אבל אני חושבת שלהתמודד עם מבנה הכוח כמו שהם,
זה משהו שהוא מאתגר, ובעיניי צריך לדעת איך להתמודד איתו. זה מה שיש לי להגיד על זה. פשוט הייתי חייבת להתייחס, כי דיברת על העיסוק בפמיניזם כאיזשהו מותרות, ונורא קשה לי לשמוע את זה. בתור פמיניסטית, אקטיביסטית, שמאלנית, יפת נפש. את יודעת, בזמן מלחמת העולם הראשונה, סופרג'יסטיות בארצות הברית פעלו למען זכות הבחירה עבור נשים, ואני חושבת שרובנו יכולות להודות להן על זה שיש לנו היום זכות בחירה, ואמרו להן בדיוק את אותם דברים. אמרו להן, בזמן מלחמה, לא נלחמים על הדברים האלה, אתם נשים, תעמדו בצד, יש חיילים שמתים עכשיו בדרך, אבל דיכוי זה דיכוי. ואני בתור אישה, ואני מאוד מקווה שגם גברים רואים את זה, או מתחילים לראות את זה לאט לאט בצורה הזאת, שאי אפשר לדבר על דיכוי או כיבוש של עם מסוים, מבלי לדבר על דיכוי בתוך חברה פטריארכלית שקיימת בכל החברות שלנו, אם זה העם הפלסטיני, אם זה העם היהודי-ישראלי, אם זה כל מדינה ומדינה. אני גם כמובן לא יכולה שלא להתייחס לדיכוי ולשואה שעושים לחיות, אבל זה כבר נושא אחר. ואני חושבת שזה כמו סוג של כדור שלג, שברגע שמפתחים איזושהי מודעות, אי אפשר להתעלם מהדברים האחרים. עכשיו, את שואלת מה משמעותי? אני כמובן לא עונה בשמכן, אני יכולה לענות בשמי. אני בחרתי גם בחינוך ואני מחנכת כיתה ג' ד', ואצלי בכיתה מדברים על פלסטין, ואצלי בכיתה יודעים לצייר את הדגל של פלסטין, ומדברים בלשון נקבה. וההורים מאוד לא אוהבים אותי. ההורים לא אוהבים אותי. מאוד קשה להם עם זה, בעיקר בנושא של הם פחות מבינים מה אני עושה מבחינה פוליטית, הם יותר מתנגדים לזה שאני לא נותנת ציונים ולא נותנת שיעורי בית. זה מה שקשה להם בעיקר. הבית ספר ברמת גן, וזה בית ספר ממלכתי רגיל, אבל יש לי מנהל מדהים. גבר. שמתווכח איתי הרבה פעמים על הנושאים הפמיניסטיים, אבל בקיצור, מה שרציתי להגיד, שבעיניי אי אפשר, פשוט אי אפשר, כשיש דיכוי, יש דיכוי. ומאוד קשה לי לשמוע אנשים ונשים מדברים ומדברות על הכיבוש, מבלי להתייחס לדיכויים אחרים במקומות אחרים, גם אצלנו, בתוך החברה שלנו, וגם במקומות אחרים בעולם. טוב, אז אני אענה פה על ה... אני לא יודעת אם אני אענה, אבל אני אגיד דיכוי נשים. את אמרת שאת שמאלנית וזה, זה תתארי לעצמי שאני גם אישה, גם ערבייה וגם מוסלמית וגם פמיניסטית ואקטיביסטית, זה משהו שלא מסתדר בכלל, כן? אבל היום אנחנו רואות את השינוי, אנחנו רואים בכלל כל החברה הזאת שבאמת, אני אומרת תמיד שאנחנו, יש שינוי עכשיו. יש נשים שהן יוצאות, שהן מדברות, שהן עושות, ואני מאמינה בכוחן של נשים שהן יכולות באמת לשנות. השינוי, אני מאמינה שהשינוי הוא בא מאישה. זאת האמונה שאני ככה, זה מאמינה, ואני חושבת שעד היום, רוב ההצלחות שאני אומרת, הגברים עד היום לא עשו כלום. כל הכבוד שהם מחזיקים מדינו ומחזיקים את הזה, חוץ ממלחמות ואיומים, אני לא יודעת, מישהו, עם כל הכבוד לכל הגברים, אבל אני רואה את זה בשטח. אם זה בתוך החברה, אם זה במדינה, אם זה בעולם, אני רואה מה עושים גברים. אני אומרת שהשינוי יבוא מאישה. ולכן אני רואה ואני תומכת, וגם יש לנו את האנשים, אני רואה את הפעילות של אנשים, ואני מדבר גם על אנשים ערביות במיוחד, שזה פעם לא היה, נכון או לא? יש לנו. אני רואה שהיום נשים שהן יוצאות ומדברות, משתלבות, והנה, בתנועה כזאת ובתנועה כזאת ובתנועה, ותמצאי עוד יותר, כן? אז זה שינוי טוב, אנחנו רואים, אבל הדיכוי הוא עדיין נמצא. זה תמיד ימצאו את דרכים שיחלישו אותך, ישימו לה, יפגעו בך וכל הזה. תייחס לזה גם שהמשפחה שלי להפך, היא תומכת בי. היא באמת מאמינה בדרך שלי ואומרת, אנחנו מאחורי, אבל תמיד תיזהרי. אין לנו מה לעשות, אבל תמיד תיזהרי, אבל תשמרי על עצמי, אבל אנחנו מאחורי. תיזהרי מאחרים, כאילו שלא יתאים להם מה שאת אומרת ומה ש... כן, מה שאת עושה. אבל זה משהו שאני אומרת ש... להפך, שצריך לחזק אותנו, כי אין לנו ברירה אחרת, ואני דווקא,
אני דיברתי שם על החוק בעיריית תל אביב, שאימצו את החוק הזה של ה-1325, כן, של לשלב גם את הנשים בקבלת החלטות, וגם שאין להם ביטחון מפני אלימות, כי האלימות נגד נשים, אנחנו, זה משהו נפוץ ונמצא בכל מקום, אבל תמצאי את זה גם בחברה הערבית, כי יש לנו את הכבוד הרצח על כבוד הרקע, על כבוד המשפחה, זה משהו שקצת יותר מדי מוגזם, אבל זה משהו שנמצא וזה משהו שכן צריכים להילחם ולהיאבק בו ולהמשיך להיאבק בו. דבר משהו נוסף שרציתי להגיד פה שהפריע לי קצת, אם אתם שמתם לב שאני אמרתי בסופו של דבר שאני עדיין לא יודעת מה הזהות שלי. את אמרת אם אני נושאת את זה, אני אמרתי, באמת. האם אני יכולה להגיד אני פלסטינאית במדינת ישראל? אני, לא, רגע, אני יכולה להגיד, לא, אני שילמתי את המחיר הזה לפני 6 שנים נעצרתי, כי אני, כנציגת ועד שכונת אג'מי, הייתה קטטה ביפו ב-2006, הרבה יותר מ6 שנים. ואז אני באתי שם לפריד בין האנשים, כי אני אישה פעילה ואנשים מכירים, שלא יהיה, היה שם, היה חודש רמדאן, צום, והמשטרה, באו 40 ניידת ו-80 שוטרים נגד ילד אחד שלא שם חגורת רכב, החגורה בנסיעה, ואז היו מכות והיו זה. ואז שאני באתי להפריד משם וזה, אז אמרו לי, הפרעת לשוטר באמצע תפקיד, ומישהו שם שמע שאני אמרתי, אתה נאצי. לא יודעת מאיפה הוא שמע את זה, מאיפה הוא יצא, איך אני אגיד את זה, באיזשהו מצב שאני אגיד את זה, ואני לא אמרתי את זה. כמובן, תפרו לי תיק מאוד יפה, נפתח לי תיק במשטרה, וזה למה אני אומרת לך שאני צריכה להיות מאוד זהירה, עם כל הכבוד, מדינה דמוקרטית, זה לא דמוקרטיה בשבילך, זה לא יהודים. סליחה, עם כל הכבוד. לכן אני אומרת לך, אני מתפלא, היא מספרת, אני פוליטית, ואני מדבר, עד עכשיו לא עצרו אותך? אני עזקו אותי, אני עזקו אותי ידיים ורדיים, ונקנו לי מכות בתוך התחנה של המשטרה. ועוד, אני לא יכולה להיכנס לקנדה, מנעו אותי להיכנס לקנדה, כי רציתי להגר לקנדה. מהתיק הזה, זה, אני מתפלא שאת אומרת את זה, אני יכולה לדבר על זה? האמת שעד היום אני אומרת בכל מקום, אני לא יודעת מי אני. אני באמת נושאת את ה... לא, אני אמשיך להיות איתכם, מיכל, ואני אמשיך לתמוך בשלום ובדו קיום, ואני אוהבת את כל האנשים וכל, אני רואה את כל בני האדם הם שווים, אני לא מבדילה, אני לא גזענית ולא קיצונית, ואני אנטי קיצוניות ואנטי כל הדברים הקיצוניים, אני באמת מקבלת את האחר ואני מקווה שהאחר יקבל אותי. אז קודם כל, לא, אני קצת גם מענה לך, איך קוראים לה? לגבי הפמיניזם וגם לגבי מעיין וגם לגבי נשים עושות שלום. זה תנועה שיש לה את המטרה של הסכם מדיני. זאת אומרת, היא שנתיים, כמו שאני אמרתי, 2.5-3, והעניין הזה של להגיע באמת למכנה משותף הכי רחב, הטקטיקה שלנו שונה מהטקטיקה לחלוטין. זאת אומרת, אנחנו רוצים להגיע לכמה שיותר נשים, להפעיל לחץ על הממשלה, ובעצם כל העניין של הבחירות, אנחנו קצת העצנו קצב, אבל כל הרעיון הוא לעבוד אחרי הבחירות. כל הרעיון הוא להפעיל לחץ עצום על הממשלה, בדיוק כמו 4 אמהות. להוציא את הילדים מלבנון, לשבת להם על הוריד, זה יהיה ליברמן, זה יהיה ליברמן. בגלל זה אנחנו לא אומרות ביד מי לבחור. זה יהיה ביבי, זה יהיה ביבי. יצטרכו לגרד אותי מהרצפה אחרי הבחירות, אבל זה יהיה ביבי, אנחנו נעבוד עם ביבי. ואנחנו נשב לו מול הדלת ונשב מול הזה ונקיף את הכנסת, ויש לנו תוכניות פעולה מהיום של הבחירות והלאה, מה לעשות. העניין הוא לעבוד עם הממשלה, הבחירות לא נפלו עלינו טוב. אנחנו עושות כמה פעולות אד הוק סביב הבחירות, יש לנו מה שנקרא סיירת בחירות, אין כנס בחירות שלא הולכות נציגות של נשים עושות שלום, ומציפות את העניין של ההסכם המדיני, כי כולם מתחמקים מזה. אנחנו הולכות לבנט, ואנחנו הולכות לכחלון, ולפיד, וכל כנס בחירות בארץ שמתקיים, יש מישהי ברחובות, זה כמו גט הטקסי, עוד הפעם, הוואטסאפ, יש כנס בחירות ברחובות, מי יכולה להגיע ב8:30 לזה, מי יכולה להגיע לזיכון, מפה למשם, ויש לנו נציגות, והן הולכות והן שואלות את השאלות, הן מציפות את זה. ולכחלון כבר הגיעו כמה פעמים, הוא כבר נכנס, יש פה נשים יש פה נשים עושות שלום, זה כבר נהיה. אז יש לנו את זה, יש לנו, אני כבר אומרת, יש לנו נאום אלטרנטיבי, ביום שלישי, בשלישי למרץ, בול בשעה שהוא נואם, אנחנו מתחילות לצעוד ברגל, אנחנו חוסמות את דרך השלום, ומתחילות לצעוד ברגל לירושלים, יש לנו, אנחנו צעדה של אלפי נשים, כרגע רשומות כמעט 3,000 נשים, שביום רביעי, בגלל פורים שינינו את היום, כאילו העניין של ביבי לא מתאים, כי כולם באות עם הילדים, עולות לירושלים,
ויש לנו שני מסרים, אחד נאום אלטרנטיבי, אחר, אנחנו לא מדברות אנגלית מוושינגטון, אנחנו מדברות עברית וערבית מירושלים, והמסר השני זה לקדם את הבחירות, זה החיים שלנו פה, זה ממש העניין של החיים שלי ושלך ושל כל אחד אחר, וזה יכול להיות בני דודים שלך בעזה, וזה יכול להיות החבר קיבוץ, זה החיים שלנו, ולא יכול להיות שירוידו את זה מהבחירות, לא יכול להיות. אז זה מה שאנחנו עושות, זאת אומרת, מבחינת הזה, אבל הטקטיקה היא לעבוד עם ממשלת ישראל, איזה ממשלה שלא תהיה, ולעבוד בעיקר אחרי הבחירות. זה העניין, של להפעיל לחץ ספציפי. יש לנו בעיה במגזר הערבי, לא חלק גדול למאמינים בבחירות, אנחנו עובדים במגזר, נכון. ואנחנו, זה עכשיו התפקיד של לשכנע את אנשים כמה שיותר ולא רוצים להצביע, או שלא יכולים? לא, לא באים, לא רוצים לבוא. לא מאמינים, יגידו, מי שיבוא, יגיד, אני גם משתתף במלחמה. עכשיו, אני אגיד לך משהו על פמיניזם, שנייה, על הייאוש, אני אגיד מילה על הייאוש. לא, אבל לפני כן אני אגיד משהו על הפמיניזם. אני מלמדת פמיניזם ומגדר בתוך העולם של האומנות, אבל אני לא רוצה להיכנס לתוך כל מיני דיונים. אני אגיד לך משהו לא טוב, נשים חופרות. חבל על הזמן. נשים חופרות עושות שלום, זה השם החדש של התנועה. את השנייה, הטלפון מחובה 3,000 וואטסאפים, כל אחת צריכה להגיד מה שהיא חושבת, זה זוועה, צריך גברים, אין ספק, כי הם פותרים את העניין תוך שתי דקות. וכאילו אי אפשר לדבר הרבה. והדבר השני שהוא כן חיובי, לכל ישיבה שאני לא מגיעה, עכשיו אני לימדתי שנים מחלקה לבצלאל, הייתי מרצה יחידה עם גברים. בכל מקום כמעט שהייתי בחיים שלי, חוץ מהתנועה הזאת, הייתי רק עם גברים. אני באה לישיבות של נשים עושות שלום, וואו, מיכל, את נראית טוב, מה זה הנעליים האלה, מה זה מכנסיים האלה? יום אחרי זה אותו דבר, יו, איך את נראית נהדר. באיזשהו שלב קלטתי שזה קטע של נשים, שזה עושה לך טוב, אתה מעלה חיוך על השפתיים, אין שום קשר עם מציאות, את מסתכלת בריא, את רואה את הקמטים, את רואה את העייפות, את רואה את השיער הזוועה. וואי, איך את נראית טוב, זה פשוט, זה קסם, אני לא יודעת איך זה עובד, אבל הם עושות את זה. אז יש דברים טובים בפמיניזם, יש דברים פחות טובים. ייאוש, מה, את רוצה שאני אגיד מילה על הייאוש? מה אמרת, what keeps you going? אני אתחיל. לא יודעת, מה שאת אמרת, כן? שזה... אני הייתי, החמישה חודשים האלה באנשים עושות שלום עשה לי טוב, כי מעבר לזה שאמרו לי שאני נראית טוב, אז גם פגשתי מלא נשים מדהימות. באמת נשים יוצאות דופן, באמת נשים יוצאות דופן. ועשינו דברים נהדרים. ואז אני חוזרת עוד פעם לתערוכה הזאת שהייתה במכללת ספיר בסדרות, עם החמסה וכל הסיפור הזה של בית ספר של ירים, ואני, וזה לא שאני לא הייתי צינית ולא ידעתי באיזה עולם אנחנו חיים, אבל בבת אחת, הרדידות והשטיחות ורוע הלב של התקשורת, לא של ברוך מרזל ומיכאל בנרי, של התקשורת, זה פשוט לא יאומן. לא עניין אותם, אנחנו מנסות להגיע לתקשורת 5 חודשים, זה לא מעניין אותם, כי נשים עושות שלום זה פסה וזה לא מעניין וזה קלישאה וזה רדוד וזה כלום. וחמסה מפגרת מפימו של 5 סנטימטר, שכתוב שם דאש או איטבח אל יהוד, זה עניין את כל העולם. והפתיחה של התערוכה שעשינו, שנשיא המכללה, תנו לי שנייה ואני אספר את הסיפור, זה התעקש להכניס את ברוך מרזל ומיכאל בנרי, שבאו להפגין. והוא אמר, תיכנסו, והיה דוד טרקטרקובר ודיוויד ריב, שהם הולכים קבוע לבילים, ומיקי קרצמן שהיו בתוך התערוכה, והוא אמר, אתה נכנס... אם אתה משתתף בדיון, אתה לא מפגין בחוץ, נכנס. והוא ישב, ומיכאל בנרי, ושמע את ארטקובר, ואחר כך עלה ודיבר, ולמשנתו סיפר את עמדתו, ואני יצאתי בהתרגשות, שהנה נוצר איזשהו דיאלוג עם הדבר הכי שחור שיכול להיות, והנה הוא הקשיב לנו, ואנחנו הקשבנו לו. ותוך כדי הדיון, כשאני שמה עומדת ומקריאה משהו מעל הבמה, עלה איזה מישהו, דחף אותי מהבמה, התחיל לצרוח את התקווה, ואתם רוצחים וקוראים לרצח יהודים וכו'. מה מיכאל בנרי שם בפייסבוק שלו, וקיבל באותו ערב 27,000 לייקים, הוא שם את הקטע מהווידאו, לא איך שהוא מדבר, ואיך שטרטקובר מדבר, אלא איך שהבחור העלים הזה מעיף אותי מהבמה, וצורח נצח ישראל וכו'. 27,000 לייקים, ו-500 תגובות, שהטובה ביניהם הייתה לשפד אותי ולצלוט אותי ואת המכללה ואת כל הסיפור הזה. ואני קרסתי. אני קרסתי. כאילו, קודם כל הבגידה, הוא נכנס לה, הכניסו אותו לטקס, נתנו לו לדבר. הוא דיבר מאוד רהוט ומאוד יפה. הוא לא שם בפייסבוק את הנאום שלו.
הוא שם רק את הקטע, והוא כתב, תנו לגבר לייק, הוא פוצץ לשמאלנים בספיר את ה... אז הייאוש תפס אותי נורא קשה. נורא קשה, ואני עכשיו מתחילה לצאת מזה. כי אין לי ברירה. אין לי ברירה, הוא בן 17 וחצי הילד שלי. אין לי ברירה. יש לנו שנתיים וחצי. קודם כל, החינוך, הזכירה בחורה פה על החינוך. אני כמורה, הייתי מורה בבית ספר קודם, היום אני כבר לא במסגרת בית ספרית. זה מתחיל בחינוך. אז זה קודם כל. הייאוש, מה? למה? החיוך, החינוך, הכל מתחיל בחינוך. אז זה אחד, הייאוש. אם אנחנו נשים את המילה ייאוש, אנחנו לא נהיה פה ולא נמשיך הלאה. אז על זה צריך לחשוב. אני אגיד רק שבש... מהמקום של הפסיכולוגית, לא, לא, ממש. אני רק אגיד שבשבילי, באופן אישי, מה שעוזר נגד הייאוש, כי זה די מייאש, אין לי מילה אחרת להגיד. האמת שמה שלי הכי משמעותי זה העניין של הקרבה, או של הקשר הבין אישי ותחושת הקהילה. בחוויה שלי, מעבר לכמה הפגנות שאני אלך, וכמה תקסים שאני ארגן, וכמה מסיקים שאני אעשה, מה שאותי מניע זה שאני יודעת שיש לי פרטנר, וכשאתה עובד באיזושהי קהילה שהיא דו-לאומית, ואתה מכיר את האנשים שאיתם אתה עובד, אז יש פה, נוצרת איזושהי מחויבות וקרבה שלי, היא הדלק להמשיך, כי אחרת באמת יש גבול לכמה שאפשר. אז... טוב, אז אני רוצה ככה לסכם את הפאנל ולהגיד שאני מרגישה שדיברנו פה על איך אנחנו מתמודדות עם מעגלי האלימות. ואני חושבת שיש משהו בנשים, בעצם האחרות שלנו, האינרנטית, שבסופו של דבר מי שמחזיק את המפתח לשיח, לאתוס, כן? זה הגברים, כאילו, לא גברים כגברים באופן פרסונלי, אלא גבריות, מחזיקה את המפתחות. ואנחנו צריכות להבין איך אנחנו מתמודדות, ואני חושבת שבאמת יש משהו, יש את הכוח הזה של האחרות. שזה באמת להביא משהו אחר, זה להביא אלטרנטיבה, ולהביא שיח אחר, וזה בעצם משהו אולי פמיניזם מנסה לעשות. ואני חושבת שיש פה שאלה שאין לה אליה תשובה של איך עושים את זה, ולכל בחירה יש מחירים ורווחים. זאת אומרת, האם אנחנו מתמודדות עם האלימות מבפנים, ודרך זה שאנחנו מכירות גם באלימות שלנו, ובוחרות לעבוד איתה, או בוחרות לעבוד למולה. אז אני באמת רוצה להודות לכם.